אל תצחקו כי זה לא יפה, גם לכם זה יכל לקרות, אולי בתחום אחר שווה להקשיב. אותו בחור הגיע אליי עם 17,000 שקלים הלוואות, ולא ברור לו למה הוא לא מצליח בעסק שלו. כמובן שהתזרים הייתה אחת הבעיות העיקריות, וכשחפרתי פנימה להלוואות ראיתי שהמרכיב הריבית הוא מאוד מאוד משמעותי, עד כדי בצורה חריגה. נכנסתי פנימה הלוואה, ומה שראיתי זה שרוב ההלוואות שלו, אם לא כל ההלוואות שלו למעט אחת, זה הלוואות בריבית חוץ בנקאית מטורפת. מה זה מטורפת? אני מדבר איתכם על פריים פלוס 10. כן, גם אני לא ידעתי שיש הלוואות כאלה. פריים פלוס 10, לא סך הכל 10% ריבית. שאלתי אותו, למה אתה לוקח הלוואות בגורמים חוץ בנקאים? הוא אומר, תראה, יכלתי לקחת בבנק, אבל, וזה בריבית הרבה יותר נמוכה, אבל זה לא הוצאה מוכרת. הוא לא, מה זאת אומרת, זה לא הוצאה מוכרת? הוא אומר, תראה, מהחברת מימון כשאני לוקח, אני כל חודש מקבל מהם חשבונית. מהבנק אני לא מקבל חשבונית וזה לא הוצאה מוכרת, אז שווה לי שההוצאה תהיה מוכרת. אז אם קצת התבלבלתם, אז גם הוא ואני פה להסביר. אז קודם כל, סכום הקרן הוא אף פעם לא הוצאה מוכרת בהלוואה. הרי קיבלתם חשבונית שאיתה קניתם משהו, ומנגד לקחתם הלוואה. אתם לא יכולים פעמיים להזדקות על זה במס. מה ההוצאה הנוספת שהייתה לו? רק הריבית. הריבית למעשה היא הוצאה מוכרת, בין אם זה בבנק או בין אם זה בחברת מימון חוץ בנקאית. הריבית זהה בשניהם. למעשה מה שאנחנו צריכים להבין זה שאומנם הבנק לא שולח לנו חשבוניות, אלא הוא שולח לנו דף פעולות או דף תנועות, אבל בסופו של דבר הוא מחייב אותנו על הריבית, והרואה חשבון שלנו זה שמנג'ס לכם ואומר אל תשכחו להעביר לי דף של החשבון שלכם, בוודאי שזו הוצאה מוכרת. זה הוצאה מוכרת וזה הוצאה מוכרת, ולמעשה אותו בחור סתם לקח הלוואות מאוד מאוד גדולות, סך הכל 400,000 שקלים לתקופה קצרה, בהלוואות חוץ בנקאיות, בריבית מטורפת, רק כי הוא חשב ששם הוא מקבל חשבונית, כי פעם בחודש הוא היה מקבל לאימייל שלו מסמך שכתוב עליו חשבונית, רק מן הסתם הוא לא טרח לקרוא אותו ולא ראה שרק מרכיב הריבית הוא בעצם ההוצאה המוכרת. אני יכול להגיד לכם שבורות בענייני כספים היא אחת התופעות הגדולות ביותר שאני פוגש אצל בעלי עסקים. מצאתי אצלו עוד המון טעויות, איך שהוא מחשב ואיך שהרואה חשבון שלו מחשב את הדוח רווח והפסד, שלמעשה הוא לא יודע לקרוא אותו בכלל, ולצערי רוב בעלי עסקים לא יודעים לקרוא אותו. אם אתם הייתם רוצים לשפר את היכולת שלכם לנהל את הכספים וללמוד איך להרוויח יותר ולהשאיר אצלכם יותר כסף, אני מזמין אתכם לכנס איפה הכסף, שיתקיים ממש ממש בקרוב, רק המקומות ייעלמו. למעשה זה הסרטון הראשון שאני מפרסם על הכנס, משאיר לכם פה פרטים למטה, זה יהיה ביום שישי, לא הקרוב, אתם תראו למטה, משעה 9 עד שעה 1 ביחד איתי, ששם נלמד איך לקרוא דוחות, על מה חשוב להתמקד כדי להגדיל את הרווח בשורה התחתונה, למה רואה חשבון אומר שאתם מרוויחים כשאתם לא רואים את הכסף בבנק, ועוד המון המון שיטות שיעזרו לכם להביא יותר כסף הביתה. 97 שקלים כולל מע"מ, זה מה שזה עולה, אפשר גם לקנות הקלטה. נתראה בכנס. ביי ביי.